בואו נקבל את מצטייני בנק הפועלים לשנת 2017! בשליחות גדולה לעמוד בראש הבנק הנפלא הזה. זו שליחות כי ביחד אנחנו משפיעים על חייהם של 2.8 מיליון לקוחות בישראל. I'm not your toy! Not your toy! You stupid boy! Stupid boy! אתם אלה שמניעים את הבנק הזה קדימה. אתם הקלף המנצח שלנו מול התחרות הקשה. תמיד חלמתי שתהיה מסיבה לשמוח. מתי על מה לבחור נכון? להיות מציין בעיניי זה לדעת להמציא את עצמך כל פעם מחדש. לקחת את עצמך מהמקום בו אתה נמצא למקום שלא היית בו מעולם. הבנק שלנו חזק ולעובדים כמוכם מגיע הכל. תן לי לכתוב מחדש את סוף הסיפור. בתוכי במוחי נשמעתי יוצא מזה תודה לכולכם שבאתם לחגוג יחד, ובואו נחזור מחר עם האנרגיות הנפלאות האלה להמשך העשייה בבנק.